האנשים ששלחו אותנו למקום הזה הם שונים. הם ימין והם שמאל, והם חרדים והם חילונים, והם יהודים והם ערבים. הם שונים. אבל ברוב הנושאים הם רוצים אותו דבר. קודם כל ולפני הכל הם רוצים עתיד טוב יותר לילדים שלהם. זה הדבר שהכי חשוב להם. הם רוצים לעבוד, הם רוצים להביא הביתה תלוש משכורת הוגן, והם רוצים שלילדים שלהם יהיה חיים טובים. והם רוצים לדעת שאם הם חולים, יחכו להם רופאים ואחיות מסורים ואכפתיים, והם רוצים לדעת שאם הם יוצאים מהבית בלילה, הם לא צריכים לפחד מהאלימות, שהמדינה שלהם יודעת לספק להם ביטחון אישי. הלילה אנחנו מתחילים לתת להם את התשובה לכל השאלות האלה. הלילה... חבר הכנסת כץ, תודה. חבר הכנסת כץ, קריאה ראשונה. חבר הכנסת כץ. בבקשה. הלילה המדינה כבר לא בממתינה. היא חוזרת למקום הנכון שלה, המקום שבו היא עובדת בשביל האזרחים, לא האזרחים עובדים בשבילה. הבניין הזה, הפוליטיקה, מתעסקת כל היום במה ששונה בינינו. אבל רוב האנשים לא עד די כך שונים ולא עד די כך שונאים. הם לא רוצים לריב, הם רוצים שמישהו יעזור להם לעבור את התקופות הקשות. רוב האנשים רוצים אותו דבר. שתהיה פה מדינה חכמה ואכפתית שתיתן להם הזדמנות להתפרנס ולהצליח. הם לא רוצים נדבות, הם רוצים הזדמנויות. והתקציב הזה אומר לאזרחים האלה, בשביל זה אנחנו פה, אנחנו עובדים בשבילכם. לפני יומיים פגשתי את מיילי. מיילי בת 21, ילדה יפה עם חיוך גדול, עברה הטרדה מינית קשה ברשת. והיא החליטה שהיא לא תהיה קורבן. היא תנהל מאבק חברתי כדי שיהיו תקציבים למלחמה בהטרדות ברשת. והלילה היא תהיה המנצחת הגדולה. לא הממשלה תנצח הלילה, לא האופוזיציה תנצח הלילה, מיילי תנצח. אין לי מושג אם היא ימנית, אם היא שמאלנית, אם היא מהמרכז. אני יודע שמגיע לה שיעבור תקציב בשביל המטרה שבשבילה היא נלחמת. אנחנו מעבירים תקציב בשביל שוטרים וקבעים, אנחנו מעבירים אותו בשביל חינוך טוב. הנשק הכי טוב נגד אבטלה ונגד עוני הם מורים טובים. אתם רוצים להילחם בעוני, תשלמו לחינוך טוב. התקציב הזה הוא בשביל עסקים קטנים שצריכים להחליט בחודשים הקרובים אם הם סוגרים את הדלת או שהם סוחרים עוד עובד ומרחיבים את העסק. והתקציב הזה הוא בשביל החיות ועובדי משק ומלצרים וקופאים ושחקנים ומטפלים ביצירה וסייעות וגננות. והוא גם בשביל הצעירים המופלאים שהלכו השבוע ברחובות ודרשו מאיתנו להפסיק להתעלם ממשבר האקלים, לוודא שהם לא ישלמו את מחיר הטעויות של הדור שלנו. לפעמים, לא הרבה פעמים, אבל לפעמים, גם הבניין הזה צריך להכיר בעובדה שלא תמיד אם צד אחד מנצח, זה אומר שהצד השני הפסיד. לפעמים אנחנו מפסידים יחד, לפעמים אנחנו גם מנצחים ביחד. התקציב הזה הוא ניצחון משותף. כבר הרבה זמן, כמדינה, כחברה, לא היה לנו ניצחון משותף. זה בסדר שתצביעו נגד זכותכם, אבל זה ניצחון משותף של כולנו. על הקורונה, על הסכסוך הפוליטי, על שיח השנאה. אני מברך את שר האוצר, ידידי ושותפי איווט ליברמן, על המקצוענות, על העבודה הקשה, על זה שבכל פעם שהייתה לו בחירה בין פופוליזם לדבר הנכון, הוא הלך על הדבר הנכון. אני מברך את ראש הממשלה נפתלי בנט ואת כל חברי הממשלה, כל חברי הכנסת, בעיקר על היכולת להתיישב סביב השולחן ולדבר על ההבדלים בינינו, עד שאנחנו מגלים שהם לא כאלה גדולים כמו שחשבנו.